קומונה של חבר'ה בשירות אזרחי לאומי. רשימת תורנויות לשטיפת כלים, לוח מטלות, בלגן מסוים, כולל הגיטרה ההכרחית, מריח כמו רוח נאורים. והמוסיקה ברקע? זה יכול להיות בוב מרלי, זו יכולה להיות חווה אלברשטיין, שדות שפוכים הרחם, אבל זה פס הקול המקורי. כי מתנדבות הקומונה הזו אינם נטלי ונורה, הן ערביות. העזרה הזו שלהן במסגרת השירות לילדים בסיכון, התרומה התמימה והחיובית הזו שלהן לקהילה, עומדת במרכזו של ויכוח גדול, רווי אמוציות, חרמות ונידויים. بتحاول توعي بيقولوا لك شو عملت كيف دعمت فجوه بتلمم عرض علي الخدمه المدنيه رفضت وبهيك انا خدمت ركزت ערבייה, היא חטפה מכות מחבר מועצה. בגלל שהיא קראה להתנדב? בגלל שהיא באה וקראה להתנדב. יומים מילואים בלי סוף. אומרים לנו, אנחנו עושים שירות לאומי במדינת ישראל, אנחנו בוגדים בעם שלנו בפלסטין. לפחות 3 או 4 הפגנות מול הבית שלי ומול המשרד של העמותה. זה מאוד קשה, זה מאוד קשה, ואף אחד לא עוזר לנו. קורונה, מהי בלדנה, פענה דד לחדמה לנה דד וטנה. אנחנו מתנגדים לשירות צבאי וגם לתחליפיו, שמטרתם לפגוע בזהות הערבית-לאומית של הפרט, של הצעירים האלה. היום אני בחדם, בוקרה בג'נת, בעדו ראיס. חוק השירות הלאומי נחקק בשנת 1953, ולפיו תהיה חייבת בו כל נערה יהודיה דתייה שלא מעוניינת בשירות צבאי. החוק לא יושם מעולם, אבל עם השנים הצטרפו אוכלוסיות חדשות שביקשו להתנדב. פטורי גיוס, נכים, חרדים וגם ערבים. וכדי שלא יפריע גם לערבים להתנדב, הוא עברה המנהלה ממשרד הביטחון המאיים. שם השירות שונה ללאומי, הוספה המילה אזרחי. זה לא שכנע את ההנהגה הערבית. חבר הכנסת זחלקה כינה את המשרתים מצורעים. ועדת המעקב של ערביי ישראל מינתה נציג מיוחד כדי שיפעל נגד השירות, בטענה שהמתנדבים הם בעצם חיילים. אנחנו לא רוצים שום דבר כזה באמצעות המדינה. לא שירות צבאי ולא תחליף לשירות צבאי, למרות מניפולציות מימין, מניפולציות... אבל אתה מתעקש על המילה... לא, אני מסביר לך איך זה צבא או תחליף לצבא. לאותו מנהיג מהמגזר הערבי, שאין לו בעיה לבוא ולהישבע בכנסת, ולהגיד, אני מצהיר, נשבע לעצמי, מה שמצהיר מונים למדינת ישראל, הוא לא בוגד. אותו מתנדב, בחור, בחורה נהדרים, שרוצים להתנדב, הם בוגדים. נחזור לשטח. כפר הילדים בחורפיש שבגליל מאכלס ילדים בסיכון מהעדה הדרוזית, כאלו שהוחלט להפרידם מהמשפחות שלהם. חשוב לציין, השירות הוא התנדבותי לחלוטין ונעשה בהסכמת הצעירים, במיקום לפי בחירתם, קופת חולים, מכבי אש או שירותי הרווחה המקומיים, הכל בתוך הקהילה. הנערות הערביות האלו מג'יש, גוש חלב, נותנות לילדים בשפתם את מה שהם צמאים לו כל כך, חום ואהבה. מאוד נקשרתי לילדים האלה. במה זה מתבטא? כל הבנות, כל הבנים גם, רוצים לבוא ולשבת איתנו ולעשות איתנו פעילות, ומתי אתם באים עוד פעם, והם מתעניינים ושואלים, אז אם אנחנו הגענו למצב הזה, אז עשינו את הפרק הטוב. חוץ מזה שהן תרמו, קרה גם להן משהו. בפעם הראשונה הן יצאו מהבית, הפכו עצמאיות יותר. בפעם הראשונה הן דיברו עברית, פגשו יהודים. אנחנו ערבים שותים באונומיקה. את הכלים. והם לא. אנחנו אוהבים הרבה זית באוכל, הם לא אוהבים. במה שמים שמן זית, במה לא? אנחנו בהכל. השירות נעשה גם לשם התועלת האישית, מתוך הידיעה שאחריו הן זכאיות לכל אותן זכויות שזכאי להן חייל משוחרר. יתרון בקבלה לעבודה במשרדי ממשלה, מענק שחרור, אבל במצב חוסר האמון שיש היום בין שני העמים, יש כאלו שמטילים ספק גם בכך. בסוף לא יצא לכם שום דבר מזה, והכל דיבורים, ויש לכם את הזכויות, אבל המון... לא כמו הילדים. לא כמו הילדים, אתם תקבלו זכויות. ולמרות הבחירה שלהן להתנדב, הבלבול עדיין קיים. כל הזמן שואלת את עצמי, איפה אני?
אני פלסטינייה או אני ישראלית. אז זה ממש קשה. בפלסטין אומרים שאנחנו ישראלים שבוגדים בעם הערבי, ובישראל אומרים שאנחנו ערבים. אבל לא יודעים איפה אנחנו נמצאים. חוץ מזה שאתה ערבי ופלסטיני, אתה גם ישראלי. אזרח ישראלי, נו. אנחנו אומרים, יש שני אלמנטים בהשאיר את כל אחד ביתה. נדמה לי שמה שהכי מפריע לך בדבר הזה, שזה הופך אותן לקצת, או אותם לקצת יותר ישראלים. לא, לא. אין לי בעיה עם אדם שהוא אזרח ורוצה לצקת תוכן לאזרחות שלו. זה לא נקרא לצקת תוכן לאזרחות. לצקת תוכן לאזרחות זה לתת לו הרגשה שהוא שווה. למרות הדברים האלו, מחקר של פרופסור סמי סמוכה מאוניברסיטת חיפה טוען שרוב מכריע של הערבים בארץ בעד שירות התנדבות כזה. מספר המתנדבים רק הולך ועולה, למרות ש-1,300 איש זה עדיין מספר נמוך יחסית. וזה קורה לא רק בגלל טיבי וזחאלקה. זה למגזר הערבי? זה למגזר הערבי, כך את זה. קובלת מידע למתנדב. זה, בעיניי זה פרסום לא נכון. זאת אומרת, אני רואה את זה פעם ראשונה. המגזר הערבי לא שם ילד ידתי. אתה לא שם גם כאן, אתה רואה שזה בנות דתיות. זה בנות דתיות. זה רק מראה שגם אצלכם צריך להתרחש איזשהו שינוי. נכון, 100%. ואז חשבנו על רעיון. רעיון נאיבי, אבל מי יודע. הוא יושב ראש ועד הפעולה נגד השירות האזרחי. אז אוקיי, בוא. זה מה שרציתי, אותו רציתי. תרים אליהם טלפון, דבר איתם. אני מוכן. אני מוכן להרים את הכפפה. אני שמעתי את איימן עודה. אתה שבועיים בתפקיד, נכון? אני שבועיים בתפקיד, צריך הכל. אולי תפתח דף חדש איתך. איימן שלום, מה שלומך? חשבתי שאולי זה נכון יהיה שניפגש, שנבהיר אחד את השני כדי לראות איך אפשר כן לקדם ומה אפשר לעשות כדי שגם אתם תבואו ותירתמו לטובת העניין. מה אתה אומר? מעניין מה הייתה אומרת ועדת המעקב על הבחורה הזו, שנראית כמעט לא אמיתית, כמו סוג של פרסומת לדו-קיום ערבי-יהודי. לגבי התלונה שלך על הוט, רציתי לדעת שבאמת קיבלת את הזיכוי שהובטח לך? אנט, ערבייה נוצרייה מיפו, עושה שנת שירות במועצה הישראלית לצרכנות. יפואית שהיא תל אביבית לחלוטין, עם אופטימיות כובשת. נולדתי פה. קיבלתי לימודים, קיבלתי בריאות, כל דבר שהיה צריך, קיבלתי בדיוק כמו שחבריי לכיתה קיבלו. למה שהם יסיימו בית ספר, ילכו לשנתיים, שלוש שנים בצבא, ואני אלך, ימשיך לי את החיים. החברים היהודים שלך. כן. אני פשוט חושבת שזה חלק מהחובה כאזרחית, בלי קשר לשום דת. כן, כיף לשמוע דברים כאלו. אבל יש קיפוח, יש אפליה. ועם זאת, קשה היה לנו להבין את ההתנגדות הגורפת להתנדבות בקהילה במסגרת ממשלתית. השבטים בארץ הולכים ומתרחקים זה מזה. ככה קשה מאוד לייצר איזשהו סוג של אתוס שמחבר את האנשים בדבר המסובך מאוד הזה שנקרא מדינה. יש הרבה ייאוש. שאנשים שאומרים אין תקווה, וכמה שהזמן עובר יותר אומרים אין יותר תקווה, אנחנו לעולם לא נוכל לחיות ביחד. אנחנו יכולים להיות ביחד, וזה מה שצריך היום.